שלום חברים, אני רוצה לעשות משהו מאוד מעניין שנובע מסוג של תלונה שקיבלתי על החלוקה האחרונה. היה מישהו שאמר, צביקה, חילקת רחפן מייקרו נהדר, זה לא הרחפן שאני רוצה. אז נכון, לא כולם רוצים את אותם רחפנים שאנחנו מחלקים, ובגלל זה הפעם אנחנו נעשה חלוקה מיוחדת. אנחנו הולכים לחלק יחד עם גירבסט $20 לקנייה באתר גירבסט. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס פה דרך הקישור למטה ולקנות משהו בגירבסט. ברגע שאתם קונים משהו בגירבסט, אתם תקבלו מספר הזמנה, תכתבו אותו פה בתגובות, ואנחנו נדאג שאחד מכם יקבל את ה-20 דולר. אז אם גם ככה תכננתם לקנות בגירבסט, תיכנסו דרך הקישור שלנו פה למטה ותהיו חלק מחלוקה של $20 שאנחנו הולכים לעשות יחד עם גירבסט. זה יספיק לכם לרוב רחפני המייקרו או לאיזושהי הנחה על משהו יותר יקר. $20 של קרדיט לחשבון שלכם, למה לא אני אומר? משהו חדש שאנחנו עושים יחד עם גירבסט, אני מקווה שאתם אוהבים את זה. אם כן, תעשו לנו לייק בכל מקרה, גם אם תכננתם או גם אם לא תכננתם לקנות. ואם אתם רוצים לקבל את השטר של ה-20 דולר ואתם לא רואים פה הרבה תגובות למטה, זה אומר שיש לכם סיכוי גדול לעשות את זה. כל מה שאתם צריכים לעשות זה להיכנס פה דרך הקישור לגירבסט עצמו, לעשות כל קנייה שהיא, לא משנה איזה, אחרי שנכנסתם לקישור, ולרשום פה בתגובות את מספר ההזמנה שלכם. וה-20 דולר הזה הולך לאחד מהאנשים שיגיבו, מאוד פשוט, אנחנו נעדכן על זה ממש ממש בימים הקרובים. אז סך הכל מבצע או סוג של חלוקה מאוד מעניינת שאנחנו עושים פה עם גירבסט. אני מקווה שאתם הולכים ליהנות ממנה כמו שאני נהנה לעשות את השטויות האלו. וזהו חברים, תודה שצפיתם, ואנחנו נתראה בסרטון הבא שנגלה מי קיבל את כל הכסף הזה פה. אני יודע שזה לא הרבה, אבל עדיין, $20. $20 זה משהו. יאללה, ביי.